כולנו שמענו על ג'ורג'ו ארמני, דולצ'ה אנד גבאדה ופראדה, אבל מי מאיתנו באמת מכיר את פטריסיה אורקולה, טורט בונש וקרים רשיד? מסתבר שגם בשוק הריהוט יש מעצבי על שהפכו כבר מזמן למותג. היום נכיר כמה מהם. אני מבין שבחלל הזה אפשר למצוא ריהוט מכל העולם, של המעצבים המובילים בעולם בעצם. נכון מאוד. אנחנו למעשה בוחרים את הקולקציה בעולמות התצוגה בצורה מאוד מוקפדת, מאוד מינימליסטית, אם אפשר להגיד, לאולם תצוגה. אין הרמה של רהיטים, אלא מסתכלים בהתייחסות לחלל הכולל. השילוב ההרמוני בין התאורה לרהיטים הוא משהו שיכול לבוא לידי ביטוי גם בבחירה של המעצב של אותו חלל. מעצב, הכוונה לא מעצב פנים או אדריכל, אלא המעצב מוצר או מעצב על כמו שקיים היום, שחולש בעיצובים שלו ובתפיסה שלו גם על רהיטים, גם על תאורה, גם על שטיחים, למעשה על אביזרים שיכולים למלא את החלל במלואו. נדבר קצת על המעצבים המובילים כיום בעולם. מעצבים המובילים בעולם מיוצגים אצלנו כאמור גם בתאורה, גם ברהיטים. מהמובילים אנחנו יכולים לראות כאן עיצובים של פטריסיה אורקולה שכוללים ממש השלמה של פינות ישיבה בסלון עם השטיח וגוף התאורה התואם. הספה הזו למשל זו ספה של אחד המעצבים המובילים, רון ארד שמו. הוא אמנם ישראלי אבל הוא חי באנגליה, והוא מזה כ-15 שנה מעצב ומוביל בעיצובים שלו שנחשבים לנועזים. יש את אחד המעצבים המובילים, טורט בונטייה. הוא מעצב שמביא יחד עם הסגנון העיצובי שלו את צורת החיים שבה הוא גדל. הוא מביא מוטיבים בעצם מהטבע שמתחברים לו לאורך החיים. הוא מעצב גם בגופי התאורה וגם במחיצות או מדבקות לקיר מאוד מיוחדות בחיתוכי לייזר מבחינת הטכניקה של הבנייה שלהם. מוטיבים טבעיים, מוטיבים מהטבע. עוד תחום שאתם מתעסקים בו הוא תחום של ריהוט בהתאמה אישית, של מעצב ישראלי. נכון מאוד. למעשה השירות הזה מוגדר אצלנו כ-custom made. הוא שירות שהוא VIP לצורך העניין. הוא מתאים את העיצוב של הפריטים עצמם, את רהיטים ואפילו שטיחים, לנטיות האישיות של כל אחד מאיתנו, גם במידות, גם באופי הבד והטקסטורה שנעים לך יותר להתאים למוצר בבית, וגם בצבעים, כמובן, הכל מאוד פתוח ומותאם אחד על אחד עד לפרט הקטן. בהחלט שירות שהוא יוקרתי. השטיחים המאוד מיוחדים הם משלימים את השירות custom made. הם למעשה ממש יציאה של הסטודיו שלנו, שבוחרים ביחד עם הלקוחות, בדרך כלל אדריכלים ומעצבים, את העיצוב שמתאים ללקוח. פנטזיות שממש לקחת עיצוב של טפט או ציור מיוחד שראית ואתה רוצה לייצר ממנו שטיח. מגיע בן אדם שיש לו בית חדש והוא רוצה לעצב את התאורה בחללים החדשים שלו. מה אתם עושים? שואבים מידע כמה שיותר מן הלקוח, מידע שנוגע לטעם האישי שלו, אורח החיים שלו והתנהלות היומיומית. מעבר לזה, מבחינת התוכניות חשוב מאוד שהעיתוי יהיה מוקדם ככל שניתן. שאר התאורה היא יותר מינימליסטית, עקיפה, סמויה, מוכרת גם בשם כסמויה, כדי ליצור את הפתרון של התאורה הכוללת. בוא תספר לנו בתחום התאורה, מה באופנה בשנים האחרונות? אופנה בתאורה זה דבר שהוא מאוד מאוד דינמי. לצורך העניין היום יש לנו את האפיון של גופי תאורה מקריסטלים שחזרו בגדול. הרעיון של קריסטל הוא חזר במוטיב המודרני. אם למקד את זה, אז צבע החלקי מתכת, המטל פארטס מה שנקרא, באים היום לידי ביטוי בניקל ובאנודייז, פחות בזהב, והקווים והקונספט של גופי התאורה הם על בסיס מודרני. שלום לאפרת כיסוס, שהיא אדריכלית ומעצבת פנים.
שלום. מה אתם עושים פה היום? היום אנחנו יושבים על תכנון מוספי של קומת המרתף של מלון שאני מתכננת, ואנחנו עובדים בעיקר על אזורים שהם בעייתיים, שאני כל הזמן משנה בגלל הבעייתיות שלהם. זה הבית כנסת, אולם האירועים והמעברים. כדי לעשות הכנה לפני שאני מגיעה, אני שולחת את התוכניות כמה ימים לפני. מתכננת תאורה פותח, מסתכל, אני מדברת איתו קצת בטלפון, מסבירה לו, הוא מבין מה אני רוצה ומתכונן לפגישה איתי. אני מגיעה לפגישה, אנחנו בוחרים גופים, אנחנו חושבים איך לפתור בעיות וממקמים אותם. הם עובדים פה בתוכנת אוטוקאד, ככה שזו התוכנה שלי, הוא שולח את זה אליי, אני מפזרת אותם עם המידות הנכונות, ואז שולחת במידה שזה כמו המלון, זה חייב לרוץ למהנדס החשמל. ומשם אנחנו ממשיכים.